חולמים להקים עסק עצמאי? הגעתם למקום הנכון. אני אתחיל בשאלה. יועץ גרפי, עורך דין, רואה חשבון, צלם. כמה שנים לומדים להיות צלמים או עורכי דין? 3 שנים? 4 שנים? רואה חשבון אולי 5 שנים? כמה זמן אנשים לומדים לנהל עסק עצמאי? 0 שנים. מדהים, לא? להיכנס לעולם העסקי עם 0 שנים של למידה וליווי והדרכה, זה בעיניי מקביל להיכנס עם סירת די קטנטנה לים של 7 מטר גלים. האם הסירה הזאת יכולה לשרוד בים כזה? אני לא כל כך בטוח. עולם העסקי הוא עולם מרתק, עולם מדהים, עולם מאתגר, עולם שבו צריך לדעת את כללי המשחק. אני מזמין אתכם לקבל ליווי עסקי שיעזור לכם להבין הן את כללי המשחק והן לגדול ולהעצים את עצמכם דרך הכלי המדהים הזה שנקרא פיתוח עסק עצמאי. אני מזמין אתכם להיכנס לאתר האינטרנט שלי lioratias.com ולדף העסקי שלי ליאור אטיאס ייעוץ עסקי ולקבל שם כלים נוספים לפתח את העסק העצמאי הבא שלכם.